בוקר טוב, בון דיה, היום ה-12, אנחנו עוזבים את דירותינו כאן בסרגוסה וממשיכים בערבה לכיוון סלמנקה ופורטוגל. בון דיה, איך אומרים נסיעה טובה? בון וויאחה. בון וויאטה? וויאחה. וויאקה? בון? בון וויאחה. היו שם בתוך המערות. מה אתה רוצה שיצלם? את המערה. אנחנו מצלמים את המערה, אחת מהמערות בעיר העתיקה הזאת, מערה מ-1357.